עכשיו הכנתי לכם סרטון עם עבודה שלציפורניים יש בערך חודשיים. אנחנו מתחילים בשיוף עם ראש כרבית. אני מנסה לשייף כמו שאתם רואים לפי אזורים, מתחילה מאזור אחד, זזה לאזור השני, אחרי זה ליד הקוטיקולה. אנחנו משייפים רק את הצבע ובייס, טיפה, משאירים שכבה דקה של בייס. אם יש לנו התרוממות, אנחנו משייפים גם עם זה. תמיד אני משאירה את השכבה הראשונה של בייס הדקה, בשביל לא לפצוע ולא לפגוע בציפורן של הלקוחה. סיימנו לשייף. עכשיו אני מורידה אורך של הציפורניים גם עם אותו ראש. כאן בעבודה אנחנו נעשה ציפורניים עגולות. כשאנחנו משייפים את האורך, אנחנו טיפה לוחצים על הציפורן של הלקוחה. ברגע של שיוף צורה, קודם כל אני מסתכלת, משייפת את כולם לאותו אורך, ואז אני עושה צורה. כאן אני מעגלת מצדדים. עושים ציפורניים, משייפים ציפורניים שכולם יהיו אותו דבר. תמשיכו לרשום לי בתגובות איזה סרטונים בא לכם, על איזה עיצוב, איזה ראשי מניקור מעניין לראות בסרטון, איזה ידיים, כל מה שבא לכם תרשמו. או שגם אפשר לרשום מה לא אהבתם בסרטון. אחרי שיוף צורה אני משייפת טיפה את הבייס, שיהיה ממש שלא יהיה איפה שיתרומם, אז אני מנקה. אם יש עדיין, אחרי זה אני מזיזה קוטיקולה, או עם דוחף אור או עם מקל, שיש לנו קוטיקולה דבוקה על הציפורן, יותר נוח להזיז אותה עם מקל. את זה אנחנו עושים פעמיים, לפני מניקור ולפני מריחת לק ג'ל. אני לוקחת ראש שפיץ, מתחילה לעבוד מהאמצע ושמאלה. בהתחלה אני עושה צד אחד, אחרי זה אני עושה צד שני. כשאני נכנסת לתעלה, אני מסתכלת שראש מניקור לא ייגע בציפורן, אלא אך ורק באור של לקוחה. כי אם אנחנו נשייף את הציפורן מהצדדים, אחרי פעמיים היא תהיה לנו חלשה ויהיה לנו התרוממויות שם. הג'ל לא יחזיק שם. עכשיו החלפתי רוורס ואני עושה את הצד השני. בצד השני אני נכנסת מתחת לקוטיקולה קצת יותר מחצי. וגם מנקה את הצדדים. הכל אני עושה בעדינות, בלי לחיצות, בלי שום דבר. המכונה עובדת במהירות גבוהה. את הראש אני מחזיקה טיפה הצידה, לא מחזיקה אותו ישר. תמיד חשוב במניקור שאנחנו לא נעשה שריטות בציפורן עצמה, שאנחנו לא ניגע בציפורן עצמה, אנחנו רק נוציא את הפטריגי וזהו, וננקה את האור. תמיד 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 תשמרו על הציפורניים, ושאתם עובדים עם ראש שפיץ כזה,
ממש להיזהר בצדדים. אפשר לעשות בצדדים, ממש אפשר לעשות חורים ולהיכנס יותר מדי עמוק, לא צריך, אז בזהירות לעשות את זה. כאן יש לי ראש טיפה, זה ראש יחסית גס, איתו אני משייפת קוטיקולה. גם עם הראש הזה צריך להיזהר לא לגעת בציפורן, אך ורק באור. ובזהירות לעבוד עם הראש. עם ראש שיוף של קוטיקולה אנחנו עובדים במהירות נמוכה, לא מהירות גבוהה. אם אנחנו נעבוד במהירות גבוהה, הלקוחה תרגיש כמו שריפה על האור. זהו, סיימנו עם מניקור. אני מקווה שאתם רואות שיצא לנו בסדר גמור. עכשיו אני מעבירה אלכוהול, מנטרלת את כל האבק מוציאה שלא יפריע לי שום דבר במריחת לק ג'ל, במיוחד בצדדים, בתעלות שנכנס מלא אבק לפעמים. מבנה אנטומי, אנחנו מורחים בייס שכבה דקה, אחרי זה אנחנו ניקח טיפה יותר גדולה, נניח את הטיפה ליד הקוטיקולה, ונמשוך אותה כלפי מטה. ברגע שאנחנו מושכים, אנחנו יכולים לפעמים להרים את האצבע, ככה שבקצה יהיה לנו פחות בייס. ועכשיו נפזר אותה לכל האורך של הציפורן. אנחנו נקבל יותר בייס ליד הקוטיקולה, ובצדדים פחות. זה בעצם גם חיזוק של ציפורן טבעית עם בייס. מסתכלים באור של המנורה שהכל בסדר, הופכים את הציפורן אם יש לנו איפשהו ברחנו קצת או יותר מדי, שמנו עוד פעם, מסתכלים באור של מנורה, רואים שהאור ישר, מכניסים למנורה וממשיכים. בעיקרון אני עובדת פשוט יד ויד. כאן בסרטון, שהסרטון לא יוצא ארוך מדי, אז אני מראה לכם יד אחד. אבל ברגע שסיימתם לעבוד עם יד אחד, עם אצבע ביד אחד, אתם מתחילות לעבוד עם אצבע ביד השנייה. עכשיו אנחנו לוקחים לק ג'ל של פסטל, צבע מוקצ'ינו, כמו שאתם רואים זה צבע אטום, בעיקרון רוב הצבעים של פסטל, עם כל מה שאני עבדתי איתם, רוב הצבעים מספיק אפילו שכבה אחד. זה בציפורן הזו אנחנו נעשה אומברה שביקשתם,
אני עשיתי חצי צבע אחד, חצי צבע שני, ואז לקחתי מברשת ופשוט מרחתי את הצבעים באמצע. ככה זה יוצא אומברה. הנה בבקשה, אומברה קל מאוד. זה צבע השני של פסטל שאנחנו נעשה בשאר הציפורניים. בצבע הזה הוא כל כך אטום והוא מתיישר מאוד טוב. אנחנו לא נצטרך עוד שכבה, מספיק לנו שכבה אחד. בגלל שהוא לא נוזלי, קל מאוד להיכנס איתו מתחת לקוטיקולה, הוא לא נוזל לנו לשום צדדים. כשאני מסיימת למרוח, אני נותנת לזה כמה שניות להתפשט על הציפורן, ואז הלק-ג'ל מתיישר. פה ראיתם בציפורן היה לי איזה משהו, איזה בליטה או משהו כזה, כנראה זה הלכלוך. אני פשוט שייפתי את זה עם פצירה, ועל זה אני עוברת שוב עוד שכבה של צבע. אני עושה תיקון כזה מהיר, בואי נגיד ככה. שיהיה לנו מושלם. בשאר הציפורניים, בצבע הזה אני לא אעשה עוד שכבות. וכמו שרואים כולם בסדר, רק צבע בש הייתי רוצה בכל מקרה להוסיף שכבה אחד. צבעים בהירים בדרך כלל תמיד זה לוקח שני שכבות, למרות שאפשר היה להשאיר שכבה אחד, אבל בא לי ממש שיהיה מושלם מושלם מושלם. אם אני בורחת איפשהו על האור, אני פשוט כמו שראיתם לוקחת מקל ומזיזה את זה, מוציאה את זה. פה יש לנו טופ ללא ניטרול של פסטל. אנחנו נסגור את העבודה עם טופ ללא ניטרול. כמו שאתם שמות לב, אני בדרך כלל לא עושה סגירות. אני לפעמים עושה סגירות רק בשביל קצת צבע לשים בקצוות או משהו כזה, או לאשר את זה. אני לא עושה סגירות, והלק-ג'ל מחזיק אצל לקוחות מצוין. טופ יש לו מברשת מאוד מאוד נוחה, הוא מתפזר יפה מאוד. זהו, זה הסיום של הסרטון שלנו, ואני מחכה לראות אתכם, לשמוע תגובות על הסרטון ולשמוע תגובות מה עוד בא לכם שאני אעשה, איזה סרטון שאני אכין לכם הבא.